אנחנו ממשיכים במסע שלנו לתוך החברה החרדית, לתוך ההיסטוריה שלה, ואיתנו דוקטור מנחם קרן קרץ. והתחלנו לדבר על הסוף מאה ה-19, תחילת מאה ה-20, שנות ה-30, מה קורה בארץ ישראל בחברה החרדית. בואו נמשיך, מה קורה לאחר מכן. היום זה הפרק הרביעי של הסדרה שלנו, בו אנחנו מתחילים לעסוק בחברה החרדית במדינת ישראל, אחרי שכבר בדקנו מה היה המצב שלה עד להקמת המדינה. אנחנו נעסוק בחברה החרדית כפי שהיא הייתה מקום המדינה בשנת 1948 עד שנות ה-70 וה-80, שאז החברה הזאת עברה מהפכה שלמה, שלה נקדיש פרק נפרד, ובפרק הזה אנחנו נתעסק בחברה החרדית במדינת ישראל הצעירה, ונתחיל בשנים הראשונות לקום המדינה. כפי שהזכרנו בפרק הקודם, אגודת ישראל, המפלגות החרדיות היו חתומות על מגילת העצמאות, הקימו מפלגה משותפת יחד עם התנועות הציוניות הדתיות, ומאוחר יותר, למרות שהחיבור עם המפלגות הציוניות נפרד, הרי שגם ששתי המפלגות החרדיות, אגודת ישראל פועלי אגודת ישראל, המשיכו להיות חברות בממשלות הראשונות. יצחק מאיר לוין, שהיה חסיד גור והמנהיג העיקרי של אגודת ישראל, מונה לשר הסעד, ובאותה תקופה מערכת החינוך החרדית הייתה חלק מן המערכת הממשלתית. עדיין לא הוקם החינוך הממלכתי, אבל המערכת החרדית נקראה הזרם הרביעי בחינוך של המדינה, לצד הזרם הכללי, זרם העובדים והזרם הציוני דתי. הממשלה הקימה מוסדות דת והקצתה שטחים נרחבים ותקציבים להקמתם של שכונות חרדיות ושל מוסדות דת. ובד בבד הממשלה גם קידמה את אורח החיים המתאים לזה של רוב תושבי המדינה החילונים וסרבה להיכנע לתכתיבי חרדים. הדבר הזה בא למשל לידי ביטוי בכך שהממשלה אפשרה את מכירתו של בשר חזיר שהיה זול יותר ונגיש יותר מאשר הבשר הכשר, במיוחד בשנים הראשונות של המדינה, שאז שרר במשטר הצנע והיה קושי להשיג מוצרי מזון. הממשלה גם אפשרה את פעילותם של מוסדות דת נוצריים, שחלק מהם עסקו בניסיון להמיר את דתם של היהודים, ולמרות ההתנגדות של החרדים הם המשיכו להפעיל את המוסדות האלו. היא אפשרה גם להקים מוסדות דת של היהדות הרפורמית, והדבר הזה כמובן לא מצא חן בעיני החרדים, אבל הרבה ברירות לא היו להם. אבל בשנת 1952, על רקע הכוונה להקים את מערכת החינוך הממלכתית, ועל רקע שינויים בחוק שעסק בגיוס נשים לצה"ל, כן? ולמרות שנשים דתיות נפטרו מהשירות הזה, הרי שעצם השינוי בחוק והתנאים שנקבעו למי יתגייס, למי מהבנות יתגייס ומי לא, המפלגות החרדיות, שתי המפלגות החרדיות, החליטו לפרוש מן הממשלה. בתקופה הזאת, הציבור החרדי השני בגודלו אחרי זה שהיה בירושלים התגורר בתל אביב, ואילו הריכוז החרדי השלישי היה בחיפה. אנחנו גם קוראים לה, מכנים אותה חיפה אדומה בגלל האופי הסוציאליסטי של רוב היהודים בה. לא רק זה, אלא שתל אביב, דבר שקשה להבין אותו היום, הפכה למרכז החסידות במדינת ישראל. רבים מן האדמו"רים קבעו בתל אביב את ביתם,
לרבות הרבנים החשובים מבלז, ויז'ניץ, סדיגורה, אוסייטין וחצר מוג'יץ, שהיא בין היחידות שגם נשארו בעיר. בעיר הוקמו עשרות בתי תפילה חסידים של חצרות אחרות בנוסף לאל שהזכרנו, כולל של חצר גור, שהיא החסידות הגדולה ביותר בעיר, וכמובן של חב"ד. בתל אביב פעלו גם כמה ישיבות חשובות, ובהן ישיבת בית יוסף נוברדוק, היכל התלמוד, ישיבת חידושי ערים של חסידות גור, ישיבת בלז, וישיבת תל אביב וישיבת היישוב החדש, שאותם הזכרנו כבר בפרק הקודם. גם בחיפה פעלה אחת הישיבות הוותיקות בארץ ישראל, היא ישיבת תפארת ישראל. אנחנו יכולים לראות במפה שלפנינו, שהוכנה למאמר שכתבתי בנושא הזה, את הכמות הרבה של בתי התפילה החסידיים בתל אביב. המפה מתרכזת באזור של מרכז תל אביב, ולכן אנחנו לא רואים את החצרות שהיו קצת מרוחקות מן המרכז. ובסופו של דבר יש מעל 40 אדמו"רים חסידיים שמתגוררים בתל אביב, מעל 100 בתי תפילה חסידיים, ובאופן כללי עד 1970 גוררים כ-15,000 חרדים בתל אביב. בין היתר מוקמת בקריית חידושי הערים ברמת החייל, רמת החיל, יש אומרים, בצפון תל אביב, קהילה שקיימת עד היום, ולמעשה עד סוף המאה ה-20 תל אביב הייתה המרכז החרדי השלישי בגודלו בישראל. חלק מן החרדים בתל אביב הצביעו למפלגות ציוניות, כלומר למזרחי ולפועל המזרחי. את זה אנחנו רואים פשוט מכך שהמודעות של אותן מפלגות פנו אליהם, ועצרות הבחירות התקיימו בבתי המדרש החסידים. כלומר, שהזיהוי שלנו היום את החסידים, במיוחד חסידים מחצרות מסוימות, עם איזושהי מדיניות אנטי-ציונית, הוא לא תואם את המציאות ההיסטורית שהתרחשה בעשורים הראשונים למדינה. גם מערכת החינוך החרדית בעשורים הללו איננה דומה למה שאנחנו מקימים כיום. על רקע ההחלטה להקים את מערכת החינוך הממלכתית, החליטו החרדים להקים מערכת חינוך פרטית, שנקראת החינוך העצמאי, שברוב בתי הספר שלה לימדו אמנם בעיקר לימודי קודש, אבל גם לימודי חול בהיקף מלא ודומה לזה של בתי הספר הממלכתיים. חלק מן התלמידים בבתי הספר החרדיים היו ילדים למשפחות חילוניות מוצרות, שבחרו לשלוח את ילדיהם לחינוך העצמאי, בגלל שרמת הלימוד בו נחשבה גבוהה לא רק במקצועות הקודש, אלא גם במקצועות החול. ברוב מוסדות החינוך הללו, הלימודים התנהלו בעברית, גם בירושלים וכמובן בכל בתי הספר של החינוך העצמאי בערים האחרות. הממשלה הסכימה לשלם 60% משכר המורים, היות ובתי הספר האלו לא היו חלק מהמערכת הממלכתית, הם לא היו זכאים לתקצוב מלא, אבל 60% הם קיבלו, ואת היתר צריך היה לגייס מתרומות ומשכר לימוד. כתוצאה מכך, הרשת הזו נקלעה למשבר כלכלי מתמשך, ולעיכובים בתשלומי משכורות המורים, וכתוצאה מכך, לאחר כמה שנים שבהם גדל מספר התלמידים החרדים ברשת החינוך העצמאי, הוא החל לרדת. כחמישית מן התלמידים החרדים בשנים האלו, שנות ה-50, ה-60 וה-70, היו שייכים לחוגי העדה החרדית, והם למדו
מה שנקרא היום מוסדות הפטור, כלומר מחוץ למסגרת של החיתוך העצמאי, ובהם כמעט שלא למדו לימודי חול, הלימודים היו ביידיש, ולא הייתה שום תמיכה או כמעט שום תמיכה ממשלתית. באופן כללי, מערכת החינוך החרדית עד שנות ה-80 היוותה כ-6-7% ממספר הילדים בגילאי החינוך היסודי. זה נמשך, כפי שאמרתי, לאורך עשרות שנים באחוז קבוע. כיום המספר הזה גדל פי 3, והילדים שלומדים במערכת החינוך החרדית בגילאי החינוך היסודי מהווים כ-18%, והמספר הזה נמצא במגמת גידול. במודעות האלו אנחנו רואים למשל את העובדה של לימדו לימודי חול בהרבה מאוד מוסדות חינוך חרדיים. אלו מודעות משנות ה-60 וה-70 שבהם הם מחפשים מורים ללימודי חול לכל מיני סוגים של מוסדות חרדיים, נקרא להם מהמעלה הראשונה, כן? כלומר, אותם מוסדות שכיום לא היינו מצפים מהם בכלל ללמד לימודי חול, והנה אנחנו רואים שבשנות ה-70 הדבר הזה היה סטנדרטי. שם דוגמה, נסתכל על הישיבה הגדולה והתלמוד תורה במאה שערים. כולם יודעים מהי מאה שערים ומהי הישיבה המרכזית בה, ואנחנו רואים שגם בישיבה הזאת למדו, כפי שאומרת המודעה, גם התלמידים לומדים לימודי חול על ידי מורים מתאימים. כלומר, הנושא הזה של לימודי חול היה די סטנדרטי באותה תקופה, והנה אני יכול להראות לכם כמה דוגמאות לתעודות סוף שנה של מרכז החינוך העצמאי, כן, ואנחנו יכולים לראות פה את המקצועות הנלמדים, כן, שכוללים תולדות ישראל, מולדת, כתיבת הארץ, טבע, חשבון, הנדסה, ציור וגם אנגלית. אחר הלימודים בבתי הספר הללו, התלמידים החרדים היו אמורים להמשיך את דרכם לישיבות. למעשה, התשתית של הישיבות בישראל הייתה מאוד חלשה, והיה צורך להקים אותה מחדש, במיוחד לאור החורבן שנגרם לעולם הישיבות בשואה. ולכן כבר בתקופת השואה, כלומר בסוף שנות ה-30 ובשנים שלפני קום המדינה, ובמיוחד בשנים שלאחריה, גדל מאוד מספר הישיבות. להבדיל מן הישיבות שהתקיימו במזרח אירופה, הרי הישיבות שקמו בישראל זכו לתקצוב ניכר באמצעות התמיכה שהעניקה הממשלה והתמיכה שהם קיבלו מהעיריות שבתחומם הן הוקמו. באופן עקרוני, אנחנו מדברים על שני סוגים של ישיבות, ישיבות קטנות לילדים שהם מעל לגיל בר מצווה, וישיבות גדולות לילדים שהם בגילאים מתקדמים יותר. הישיבה הבולטת ביותר ושנותרה הבולטת ביותר הייתה ישיבת פוניבז' או פוניבז' בבני ברק, שבראשה עמד הרב יוסף שלמה כהנמן, ובה למדו כמה מאות תלמידים. אבל בשנות ה-50 וה-60 רק כ-60% מבוגרי מוסדות החינוך העצמאי המשיכו ללמוד בישיבות. חלק גדול מאלו שלא הלכו ללמוד בישיבות החרדיות המשיך ללמוד בבתי הספר התיכוניים הדתיים או בישיבות התיכוניות, שבהן המשיכו ללמוד לימודי חול. חלק אחר המשיך ללמוד בישיבות המקצועיות שהיו מאוד פופולריות, אני מדבר על ישיבות מקצועיות חרדיות
שהכשירו את הבוגרים שלהם לחיי המעשה, וחלק אחר של התלמידים מן החינוך העצמאי פשוט יצאו לעבודה כדי לעזור למשפחות שלהם. ברוב הישיבות הליטאיות שהוקמו מחוץ לירושלים, וגם חלק גדול של הישיבות שפעלו בירושלים, הלימודים התנהלו בעברית. כאן אנחנו רואים דוגמה לישיבות שקמו במדינת ישראל. אנחנו יכולים לראות שמדובר במוסדות שהגודל הפיזי שלהם, כתוצאה מזה מספר התלמידים שהם התכוונו לקלוט, היה גדול לאין שיעור מהמבנים שהוקמו במזרח אירופה, וככה הייתה גם כמות התלמידים שבסופו של דבר למדה בהן. במקביל הישיבות התחיל לקום בישראל מוסד שנקרא הכולל. הכולל, כאן אנחנו מדברים על מושג אחר מזה שדיברנו עליו שהיה שייך ליישוב הישן. במקרה הזה הכולל הוא אותו מוסד שבו לומדים בחורי ישיבה שסיימו את לימודיהם בישיבה הגבוהה והתחתנו. כעת, במזרח אירופה היה נהוג שחתן שהיה מוכשר בלימודיו המשיך ללמוד בישיבה מספר שנים על חשבון אבי הקלה לפני שיצא לעבודה. המדובר היה בדרך כלל בילדים שנישאו בגיל צעיר, 14, 15, 16, והם למדו עוד כמה שנים בישיבה כדי לבסס את הידע ואת האמונה הדתית שלהם, כך שלאחר נישואיהם הם יוכלו לקיים חיים דתיים מלאים גם בלי צורך להתייעץ ברבנים, אבל צופה מהם כמובן שאחרי השנים האלו הם יצאו לפרנס את משפחותיהם. לכן היה נדיר מאוד למצוא גבר נשוי שימשיך ללמוד לאחר נישואיו ולהסתמך על כך שאשתו תפרנס אותו. היו נשים חרדיות לא מעטות שעזרו לפרנסת המשפחה, אבל מי שהוביל את העיסוק בפרנסה היה הגבר החרדי. ביישוב הישן, דיברנו על זה קודם, נתמכו הגברים שלא יצאו לעבודה ושהקדישו את עיקר זמנם ללימוד באמצעות תרומות שהגיעו מחול, באמצעות אותו מנגנון שנקרא הכולל. לכן בארץ ישראל, ובמיוחד במדינת ישראל, לקח הרבה שנים עד שהרעיון שגברים יקדישו את חייהם לתורה אחרי נישואיהם ויטילו את עול הפרנסה על הנשים, הרעיון הזה לקח לו הרבה שנים להתגבש. בנוסף, היות ומספר הדחיות משירות צבאי היה נמוך, הרי שרוב החרדים ששירתו בצבא כבר לא חזרו ללמוד בישיבה לאחר נישואיהם. כתוצאה מכך, בכוללים שפעלו בשנות ה-50 וה-60 בכל רחבי הארץ, והיו רק כמה כוללים בודדים, למדו רק כמה עשרות אברכים מצטיינים, ואף זאת רק למשך שנים ספורות, בדרך כלל בין 3 ל-7 שנים. אחר מכן כל החרדים יצאו איש איש לפרנסת ביתו. מוסדות החינוך לבנות, גם בישראל קמה רשת חינוך לבנות שנקראה כמו זאת שהוקמה בפולין, בית יעקב. הוא כמו בפולין וביתר מדינות מזרח אירופה, גם בבתי הספר לבנות, גם בבית הספר היסודי וגם בתיכון, נלמדו לימודי חול בהיקף מלא. בניגוד למוסדות החינוך לבנים שהיו ייחודיים לכל קבוצה דתית, כלומר חסידויות היו להם תלמידי תורה וישיבות משלהם, לליטאים היו משלהם, ולחסידות גור ולחסידות ויז'נית ולחסידות סדיגורה היו מוסדות משלהם, הרי שבעשורים הראשונים למדינה מוסדות בית יעקב לבנות
היו משותפים לכלל הציבור החרדי, בניגוד למצב שקיים היום. בנוסף לכך, בנות חרדיות רבות למדו גם במוסדות החינוך הממלכתי דתי, שבהם לימדו מורים חרדים, ושרמת ההוראה בהם הייתה גבוהה יותר. אם דיברנו קודם על מוסדות הפטור של היישוב הישן, שבהם בקושי למדו לימודי חול, הרי שמספר מוסדות הפטור לבנות היה נמוך מאוד. אחד המוסדות שהתחיל להתבלט באותה תקופה היה סמינר לבנות וולף, שהוקם בשנות ה-50 בבני ברק, והוא החל לחנך את התלמידות להינשא לבני תורה, כלומר לגברים שהקדישו את עצמם ללימודים אחרי נישואיהם, והוא היה גורם משמעותי בעיצוב מחודש של דמות האישה החרדית ולהקמתו מאוחר יותר של מה שאנחנו קוראים ציבור הלומדים החרדי, כלומר אותו ציבור שבו הגברים מקדישים לאחר נישואיהם את עיקר זמנם ללימוד תורה, בעוד הנשים הופכות למפרנסות העיקריות. כאן אנחנו רואים חלק מבתי הספר לבנות שהוקמו באותה תקופה, האווירה בהם באופן יחסי למה שקיים היום הייתה יותר ליברלית, גם מבחינת תחומי הלימוד, גם מבחינת אופי הלבוש, וגם בגלל האופי הכללי של היחס באותם שנים לנשים חרדיות. תמונות של נשים חרדיות הופיעו אז גם בעיתונות החרדית, הלבוש שלהן היה הרבה פחות שמרני ממה שהיה מקובל בשנים שלאחר מכן, וחרדיות גם יצאו לעבוד ולהתפרנס, לא ככוח עבודה ראשי, אבל כדי לעזור לפרנסת המשפחה, גם בבתי חרושת או במקומות אחרים שלא היו תחת הנהגה חרדית. כפי שנראה בעשורים הבאים, התופעה הזאת כבר לא התקיימה באותו היקף. בתחילת תקופת המנדט עלה הרעיון להקים נקודות יישוב שכל תושביהם יהיו שומרי מצוות. הניסיונות הראשונים היו להקים יישובים חקלאיים חרדיים, אבל הניסיונות האלו לא הצליחו. היו יישובים חקלאיים שהוקמו בארץ ישראל, בעמק ישראל, שלא הצליחו בהתחלה, לאחר מכן הם צורפו, ומתוכם צמח מה שנקרא כיום כפר חסידים. היה ניסיון של אגודת ישראל להקים יישוב חרדי של התנועה עצמה, וגם הניסיון הזה כשל, ולכן הניסיון עבר להקמתם של שכונות עירוניות. כך קמו בני ברק כיישוב עירוני וזיכרון מאיר, שקמו כשכונות נפרדות בסמוך לתל אביב, ומאוחר יותר סופחו לבני ברק הגדולה. בירושלים הוקם בסוף תקופת המנדט שיכון פגי, שיכון של תנועה חרדית קנאית, והשכונה הזאת קמה סמוך לגבולות העיר, וגם הוא הפך לשכונה עירונית חרדית. הניסיון בתל אביב להקים שיכון עירוני שנקרא בשמו של חפץ חיים נכשל, משום שתושבי תל אביב החרדים לא רצו להתגורר בשכונה נפרדת משל עצמם. בסופו של דבר הבתים שהוקמו נמכרו לכל דורש. אחרי קום המדינה החליט הרבי מויז'ניץ להקים שכונה משלו ליד בני ברק. הוא הקים את השכונה שנסתרה על פני 30 דונם, הושיב בה תושבים ראשונים, ובסופו של דבר השכונה הזאת שהתחילה כמושבה חקלאית הפכה במהרה לשכונה עירונית שסופחה לבני ברק, ובהמשך נוסדה שכונה חרדית נוספת
שנקראה קריית אוהל, שאותה הקים הרבי מסאטמר, גם היא בבני ברק, היו אלה שתי שכונות עירוניות. במקביל באותה תקופה הוקמה עוד שכונה חרדית גדולה בשם קריית צאנז, שפועלת בנתניה, שגם היא שכונה חרדית, שאותה הקים הרבי מצאנז קלויזנבורג אחרי השואה, והיא שכונה יוצאת דופן בחשיבותה, משום שמלבד העובדה שהיא דאגה לתושבים החרדים שחיו בה, היא גם דאגה להקמתו של בית החולים העירוני שמטפל כיום בכל תושבי נתניה, היום הוא נקרא בית החולים לניאדו, וכותרת המשנה שלו עדיין מזכירה את היותו המרכז הרפואי צאנז. זאת שכונה חרדית, עירונית, מסוג השכונות שהוקמו בשנות החמישית, בשנות החמישים. במקביל הוקמו עוד שכונות עירוניות כמו שיכון ויז'ניץ, שיכון של פלג בשיכון בחסידות ויז'ניץ, שנקרא סרט ויז'ניץ, זה שיכון שקם בחיפה, קמה קריית בבוב בבת ים, קריית ישמח משה של חסידות ססוב בפתח תקווה, קריית קליב בראשון לציון, ושיכוני קרצ'ינב בקריית ים, בקריית גד וברחובות. במקביל הוקמו שכונות חרדיות נפרדות נוספות בירושלים ובבני ברק. אנחנו יכולים לראות פה בשקף תמונה של הבתים האלו שהוקמו, שכונות יפות, מודרניות, מסודרות, ברמת חיים, ברמת בנייה גבוהה, כפי שהם הוקמו בכל רחבי הארץ, לצידן של ערים חילוניות. אנחנו מסתכלים על הפריסה של השכונות האלו, הם רואים, יכולים לראות שהם הסתרעו למעשה בעיקר אמנם במרכז הארץ, אבל גם מעט בפריפריה. נושא שמעסיק אותנו כיום הרבה הוא שאלת גיוס החרדים לצבא. נבחן כעת את הנושא הזה כפי שהוא התרחש בשנים או בעשורים שלאחר קום המדינה. אם כך, כל הבנות החרדיות ורוב הדתיות הצהירו על דתיותן ונפטרו מגיוס. מאות תלמידים מצטיינים המשיכו ללמוד בישיבות גם אחרי גיל 18 וזכו לדחיית שירות במסגרת תורתם אומנותם, כך הייתה ההגדרה הרשמית לאותם תלמידי ישיבות מצטיינים. עד שנות ה-80 ניתנו מדי שנה רק כ-800 דחיות שירות חדשות, ובסך הכל בכל התקופה היו כ-10,000 דחיות שירות. משמעות הדבר שרוב החרדים התגייסו לצבא. לא כולם שירתו שירות מלא, אבל כולם כמעט התגייסו לשירות חלקי, חלקם נפטרו מהשירות בגלל הנישואים המוקדמים שלהם, העובדה שהם הביאו, שהם הקימו משפחות. חרדים התגייסו לכלל היחידות, אבל רבים מן החרדים התגייסו לרבנות הצבאית, שבה שירתו חרדים רבים גם בשירות קבע. בשנות ה-50 הקימה תנועת פועלי אגודת ישראל מסלול נחל חרדי, שהורכב רק מחיילים חרדים, ושהקים כמה מקומות יישוב, בהם גמזו, יסודות ויד בנימין. בשנת ה-60 הקים הרבי מויז'ניץ, שהוא היה פעיל משמעותי מאוד באגודת ישראל, מסלול נחל חרדי משלו, שגם הוא ביקש להקים לעצמו מושב חרדי שהתבסס על חקלאות ועל תעשייה. הדבר הזה לא עלה בידו, אבל המושב הזה בכל אופן התקיים במשך יותר מעשור. המעניין הוא שרוב רובם של החיילים שהתגייסו לצה"ל חזרו לקהילותיהם ושמרו על אורח חיים חרדי לאחר מכן, בהם היו גם כמה
חרדים שזכו לפרסום ונודעו ברבים כמנהיגי הציבור החרדי, שכיום בדיעבד כבר לא מזכירים את העובדה הזניחה הזו, שפעם הם שירתו בצה"ל ושום דבר לא קרה, לא להם ולא למשפחות שלהם כתוצאה מכך. הנה בתמונות שלפנינו אנחנו רואים את החיילים החרדים הללו, בצד שמאל בחלק התחתון אולי יש מי שיזהו את תמונתו של אריה דרעי, יושב ראש ש"ס, ואילו בתמונה המרכזית למעלה מוקף בעיגול, זהו חייל שהפך לימים לאדמו"ר של החצר החסידית סרד ויז'ניץ, שהוא מצולם פה בזמן שירותו הקרבי, יש לומר, לצד חיילים מכל מיני זרמים ותמונות. גם הרבנים עצמם פעלו נגד ההשתמטות של החרדים משירות, היות שהם הבינו שהדבר הזה מסכן את המספר של הפטורים שהם קיבלו מהם, שהתבססו על זה שהנתונים שהם ידווחו יהיו נתוני אמת, ושהם לא יחזיקו בישיבה תלמידים שלא הקדישו את עצמם לתורה. כן, ואנחנו רואים פה מכתבים שהוציאו הרבנים, ובייחוד ועד הישיבות, שהוא היה ארגון החרדי שהיה אחראי על זה, כותב למשל במכתב העליון, הזכות שניתנה לבן ישיבה ליהנות מתחיית גיוסו מהצבא, היא אך ורק בתנאי שתהיה תורתו ואומנותו, ולא יעסקו בשום עיסוק חומרי, הן בזמני הישיבה והן מחוץ עליו. כל גדולי ישראל סמכו ידיהם על תקנה זו וראו בה תנאי בל יעבור. כלומר, גם גדולי הרבנים הבינו שעל מי שלא מתגייס לצבא חייב להקדיש את זמנו לתורה, ולא ראו בשחרור מהצבא איזשהו אמצעי לפתור את החיילים מלשאת בעול החברתי המשותף של מדינת ישראל. הזכרנו קודם את תנועת פועלי אגודת ישראל, ואני רוצה כמה מילים להקדיש לתנועה הזו, שאליה השתייכו כשליש מן החרדים במדינה. זו תנועה חרדית מצד אחד, אבל למרות שבאופן רשמי היא לא אימצה את השקפת העולם הציונית, הרי שההתנהלות שלה בפועל הייתה התנהלות שהיא כמעט ציונית. כלומר, מדובר בתנועה שראתה את עצמה מחויבת באופן מלא להשתלבות בחברה החרדית ולתרום לה בכל דרך. היא תנועה שכמו התנועות הציוניות קראה להתיישבות חקלאית, ואף הקימה בעצמה יישובים חרדיים. היא פעלה כמו התנועות הסוציאליסטיות לקידום מעמד הפועל החרדי ולהקמתה של תעשייה שתתנהל ללא חילול שבת, כדי שלפועלים החרדיים יהיו אפשרויות עבודה שבהם הם לא יצטרכו להתפשר על אורך חייהם. תנועת פועלי אגודת ישראל גם תמכה בהקמתם של בתי ספר שבהם לימדו לימודי חול על מנת להכין את הבוגרים לחיי מעשה, וכמובן גם פעלה להקמתם של בתי ספר חרדיים מקצועיים, גם ישיבות מקצועיות, כדי שהחרדים, הכוונה היא לגברים החרדים, תהיה דרך להתפרנס לאחר שיסיימו את הכשרתם בלימודים. אגודת ישראל גם תמכה בשירות של גברים חרדים בצבא, ובמיוחד בנח"ל החרדי שהקימה בשנות ה-50, ותנועת הנח"ל שהקימה, לאחר מכן בשנות ה-60 גם התיישבות חקלאית נפרדת שנקראה שיכון הנח"ל החרדי, והקימה בתי כנסת
וערכה אירועים חברתיים לבוגרי הנחל החרדי, זה היה דבר שחרדים לא התביישו בו, נהפוך הוא, הם התגאו בו, במיוחד אחרי מלחמת ששת הימים. באופן כללי, תנועת פועלי אגודת ישראל הייתה לא ציונית בהשקפתה, אבל הייתה תנועה פטריוטית שהתגאתה בהישגי המדינה וחגגה בפומבי ובגלוי את יום העצמאות, כפי שאנחנו יכולים לראות מהאירועים שלפנינו ואת ההזמנות הפומביות שהיא פרסמה בעיתון הנפרד שלה, עיתון שערים, שהזמינו את הציבור לחגיגות יום העצמאות שנערכו ברוב עם, לא במסתור ולא במחשכים, ולתנועה הזאת הייתה חשיבות רבה בגיבושו של הציבור החרדי בעשורים הראשונים לקום המדינה. אם נסכם עם כך את החרדיות הישנה שחיה בישראל עד סוף שנות ה-80. רוב החרדים התגוררו בערים מעורבות. היו ריכוזים גדולים של חרדים בתל אביב ובחיפה. חרדים רבים התלבשו בבגדים רגילים. בשבת אולי התלבשו בבגדים ייחודיים יותר. חסידים למשל נהגו לחבוש מה שנקרא גרטל, שזה מעין חגורה סמלית כזאת על המעיל העליון. בודדים לבשו גם שטריימל, אבל ברחוב עצמו לא ניתן היה להבדיל על פי הלבוש החיצוני בין יהודי חילוני שהתלבש לפי המודה האירופאית, שכללה גם לבוש בחליפה ומקטורן ומקבעת על הראש, לבין אדם באותו לבוש שהזדהה עם הציונות הדתית, או לבין אדם חרדי שעבד באיזשהו בית מלאכה או שהיה פקיד בעירייה או במקום אחר, שגם הוא התלבש בדיוק באותו האופן. ולכן קשה היה להבדיל גם בין הגברים החרדיים הללו שהתגוררו בערים הגדולות, וגם בין הנשים שקשה היה להבדיל ביניהם, משום שאותה תקופה נשים לא הלכו במיני ולא הלכו בלבוש צמוד, והיו גם נשים חילוניות לא מעטות שאימצו את המודה של חבישת כובע על הראש, שלא לדבר על זה שנשים חרדיות הלכו עם פאה נוכרית, שבכלל אי אפשר היה להבדיל ביניהם לבין הנשים החילוניות. רוב הילדים החרדיים ברחבי המדינה למדו לימודי חול, רוב הגברים החרדים התגייסו לצבא, רבים מהם המשיכו לשרת בשירות קבע, בעיקר ברבנות הצבאית, אבל גם בענפים אחרים. היו בהם לא מעטים שהמשיכו גם לעבוד כאזרחים עובדי צה"ל. לאחר נישואיהם, רוב הגברים החרדים יצאו לעבודה, ורוב הנשים החרדיות טיפלו בבית ובמשפחה. לא כולם, היו נשים חרדיות שיצאו לעבוד, אבל יחסית זה היה המיעוט. רוב החרדים ככלל, כפי שבא לידי ביטוי בעיתונות החרדית, היו גאים במדינת ישראל ובהישגיה, וזה התרחב במיוחד אחרי מלחמת ששת הימים. הביטוי היחידי, או הביטוי העיקרי, להסתייגות מן הציונות, היה הצד הפורמלי של אגודת ישראל, שלא הסכימה לשבת בקואליציה והחרימה אותה. גם ההחרמה הזאת הייתה החרמה חלקית, היות שתנועת פועלי אגודת ישראל, שהייתה מתונה מאשר אגודת ישראל, חזרה לממשלה בשנת 1960, וכיהנה למעשה בממשלה לאורך התקופה שבאה לאחר מכן, ונשאה גם בתפקידים שקיבלו בעיקר סגני שרים, ככה שלחרדים היה ייצוג בממשלה גם בתקופה הזאת וגם השפעה על אורח החיים של המדינה.
בשקופיות שלפנינו אנחנו יכולים לראות את האהדה למדינה ולצה"ל. בצד שמאל יש לנו למעלה, יש את נציגי העיר בני ברק החרדית בשנות ה-70, יושבים על הבמה המרכזית לצד דגלי ישראל, כשאישה עם אקורדיאון מנגנת לפניהם, בתוכם יושבים גם הנציגים החרדים. יש לנו עיתון המודיע, העיתון החרדי של, העיתון המרכזי של אגודת ישראל, שמייחד מקום למצעד הצבאי בשנות ה-70, מתגאה בספינות השר שרכשה המדינה ובפנטומים הראשונים. יש לנו את נציגי, עיריית בני ברק, שמאחוריהם דגל ישראל מתנוסס בגלוי. יש לנו את, בתמונה למטה מצד שמאל, את ישיבת פוניבג' שנהגה באורך קבע לארח חיילים וקצינים מצה"ל, כשמי שאירח אותם היה לא פחות מאשר ראש הישיבה בעצמו. בששת הימים הפטריוטיות החרדית הגיעה לשיאה בצורה שקשה לתאר אותה. בעיתונות החרדית שלפני המלחמה הסערה והפחד היום ונורא ממה שיקרה, אבל לאחר מכן אימצו לחלוטין את הנרטיב, את הסיפר, שהמדובר היה בנס אלוהי. זאת אומרת, אלוהים נתן סימן משמיים לכך שהוא מרוצה מהעובדה שמדינת ישראל קמה, ולראיה הברורה ביותר שלא מצליחה חיזוק, העובדה שהוא נתן לישראל את הניצחון העצום הזה, שבתוך שישה ימים היא הצליחה להתגבר על הצבאות הערביים שצרו עליה מכל עבר. הפטריוטיות הזאת היא נמשכה במשך כמה שנים, היא התקלקלה יותר מאוחר בגלל סיבות שנעמוד עליהן בפרק הבא, אבל הסיבה העיקרית הייתה כמובן מלחמת יום הכיפורים, שהתוצאות בה היו מאכזבות בהרבה בהשוואה לאלו שהיו במלחמת ששת הימים. בתקופה הזאת מספר תלמידי הישיבה, כפי שאמרנו, היה קטן הרבה יותר ממה שהוא קיים היום, ואנחנו יכולים לראות בתמונות שלפנינו את ישיבת פוניבץ' כפי שהיא נראית היום, שבה לומדים כיום לפחות 2,000 תלמידים בגילאים השונים, כולם לבושים בלבוש חרדי סטנדרטי. לעומת זאת, מספר התלמידים בשנות ה-50 היה קטן מאוד. ניתן לראות שהלבוש שלהם היה מגוון. רבים מהם גם לא תערכו אפילו לגדל זקן ופאות, ועדיין הם נחשבו תלמידים של הישיבה החשובה ביותר במדינת ישראל. כשאנחנו מדברים על הלבוש החרדי, גם כאן יש לנו שתי דוגמאות מייצגות, ששתי התמונות נעשו בהלוויות של גדולי הציבור החרדי. מצד ימין יש את הלווייתו של הרב חיים קניבסקי, שנפטר לפני שנה. אנחנו רואים את הציבור החרדי בצבע הטיפוסי שלו, שהוא בצבע שחור. לעומת זאת, אנחנו רואים את הלווייתו של החזון איש, שהיה גם כן גדול הדור בשנות ה-50, וניתן לראות בבירור שהלבוש החרדי היה נחלתה של קבוצה קטנה מאוד, ועוד שרוב האנשים שהגיעו להלוויה, שרובם היו חרדים, היו לבושים בבגדים צבעוניים, בכיסויי ראש מסוגים שונים, לרובם לא היו מעילים עליונים. אני יכול גם
לגלות לכם, למי שמתבונן ביתר דיוק בתמונה הזאת, או תמונות שנלקחו מזוויות אחרות, שהיו גם נשים שהתקבצו ביחד עם הקבוצה הזאת, וההפרדה בין נשים לגברים גם היא לא הייתה מוחלטת. תל אביב באותה תקופה הייתה מרכז החסידות, כן? חסידים נצפו בתל אביב, הולכים ברחובות כמחזה של דבר יום ביומו בשבתות ובחגים, ואירועים שונים נערכו במוסדות של העיר ומטעם העירייה חדשות לבקרים, משום שהתושבים החילוניים והמסורתיים גילו בתופעה הזאת עניין רב. שינוי התרחש גם בבני ברק, שהייתה עיר מעורבת. אנחנו יכולים לראות בתמונה התחתונה את ישיבת מועצת העיר, כאשר חלק ניכר מחברי המועצה הם אנשים חילוניים, לעומת המצב שקיים בה היום, שכיום רוב התושבים וגם רוב חברי מועצת העיר הם חרדים. חרדים הייתה השפעה ניכרת על מדינת ישראל במישור הלאומי שלה. חרדים יסדו וניהלו בתי חולים חדשים, ובהם בית החולים שערי צדק, שהמנהל הראשי שלו היה אדם חרדי. הרב דוקטור משה רוטשילד ייסד את מעייני הישועה, בית חולים חשוב שפועל בבני ברק. היה לנו שופט עליון חרדי, שופט יצחק קיסטר. היה לנו מבקר מדינה חרדי. היה לנו מתמטיקאי חרדי, ועוד לצידו אנשי מדע נודעים אחרים. היו גם חרדים רבים שתרמו לכלכלה הישראלית, ביניהם רפאל הלפרין, מייסד רשת האופטיקה הלפרין, שהיה יהודי חרדי. היה אברהם שפירא, לימים חבר כנסת, מייסד שטיחי כרמל, אחד המפעלים החשובים והיצואנים הגדולים של המדינה בשנות ה-70 וה-80. ישראל ליבר, מייסד בית החרושת לשוקולד ליבר, שהיה בית חרושת פופולרי מאוד, תעלומנים רבים, וגם סגן הרב הצבאי הראשי, סגן אלוף יצחק מאיר, שתרם רבות לרבנות הצבאית ולעיצוב אופיו הדתי של הצבא. ואם נסכם את החרדיות הישנה, רוב החרדים התגוררו בערים מעורבות לצידם של יהודים מסוגים שונים. חרדים רבים התלבשו בבגדים רגילים, והיו גם מי שהצביעו לציונות הדתית. רוב הילדים החרדים למדו לימודי חול, קראו את ספרות הילדים המקובלת והלכו לתנועת הנוער. רוב הגברים החרדים התגייסו לצבא, חלקם שירתו בשירות קבע או אזרחים עובדי צה"ל. לאחר נישואיהם יצאו רוב הגברים לעבודה, והנשים החרדיות טיפלו בבית ובמשפחה. רוב הגברים היו חרדים, החרדים היו גאים במדינת ישראל ובהישגיה, והביטוי העיקרי להישגות מן הציונות היה הימנותה של אגודת ישראל מלשבת בקואליציה. אם כך, עולה השאלה איך היהדות החרדית השתנתה והפכה למה שאנחנו מכירים אותה כיום, שהוא כמעט ההפך המוחלט ממה שתיארנו בפרק הזה. לנושא הזה יוקדש הפרק הבא. דוקטור מנחם קרן קרץ, תודה רבה, ומחכים כבר לפרק הבא. תודה רבה.